לפני כן, באנו לכאן כל הזמן ביריחו, שהמון נרות ביריחו, המון. והשהיה בשלטון יהודי, באנו לכאן, זה חלק מפת תיירות כל הזמן. אחרי הסכמי אוסלו האורים, היה מותר לעבור לכאן, אבל תחת העין של הערבים ונשק של הערבים, היה דבר קצת אבסורד, קצת פרדוקסי. הייתי בא לכאן ומבקר את הציפס, שומע ערבי, 50 ערבים, ומעגל כיום יותר 50 יהודים. היה אווירה מוזרה. רוב התיירים לא הגיעו, פחדו. הגעתי הרבה פעמים, תיירים, הגענו גם ברצפה, גם למעלה בישיבה, והקלטנו הבחורים, היה שמח. 93 עד 2000, ככה היה המצב. ב-2000, עם פרוץ מלחמת אוסלו, נפסק. ואני חזרתי לכאן אחרי 20 שנה. קיבלתי עלייה, ראש חודש, זה יום גדול בשבילי. בעזרת השם, אנחנו נעבור ליד תל יריחו. אנחנו רואים מכאן בדיוק את הדיוק, כאשר ממול זה זיה, זה מחנה צבאי של חיל האוויר. מתחת לדיוק הזה המנזר והרחבל שמגיע, בנו שם מסעדה שלמה, רואים שם מבנה גדול. עכשיו מתחת לדיה ולקרנטל, אתם רואים שם האדמה משתנה, שם נמצא בית הקברות הגדול של החשמונאים, כולו ממצבות של כהנים שעבדו בירושלים וגרו ביריחו. בית הקברות נחטף על ידי אוניברסיטת חיפה ונחטף רק חלק ממנו, וכל המצבות נלקחו לאוניברסיטת חיפה. יש כמובן עוד לגלות שם עוד את השאר בית הקברות שלא חשפו. עכשיו לכיוון דרום, אז זה ארמונות החשמונאים, הבריכה שבה הטביעו את אריסטובולוס וההיפודרום של הורדוס הרשע. אתם רואים ממול את המערות, כאשר הרחב מדברת על המרגלים, תסתתרו במערות, ואנחנו רואים שאכן יש כאן הרבה מאוד מערות טבעיות ששם אפשר באמת להסתתר לתקופה מסוימת. ברך את הברכה בתל יריחו על הנס הגדול, שהרי זה יד האמונה שלנו, שאכן כאן קרה הנס הגדול, ואכן צריך לזכור את זה על הניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ואותו דבר, לבקר בירדן ולברך שם בשם מלכות על הנס הגדול שנעשה לנו, ולא להשאיר את הירדן לגויים. רבותיי, חייבים לבקר בירדן. ירדן, לא ירדן הצפונית, ירדן יריחו, כאן. אין שום זכר לחומות, החומות נבלעו עמוק באדמה, כל החפירות לא מצאו כאן שום חומות, בצד המערבי מצאו קצת חומות, בתוך תל יריחו יש שם דבר אחד שלם, אמרתי לכם, זה ביתה של רחב על החומה, הוא לא נהרס. איך יודעים? אני יודע. למה? כי כתוב בתורה. ברגע שזה כתוב, זה נמצא. עכשיו, למה הארכיאולוגים לא עוברים? כי הם לא קראו את התורה. אנחנו היינו כאן הרבה שנים. עד 2000. מההסכמים, עד 2000. אנחנו היינו כאן. אורנה. זה חידוש, בית של רחב, לא שמעתי. כן, או, תשמע, הבית של רחב. נכון, הארכיאולוגים, למה שיגידו? מה? למה שיגידו הארכיאולוגים, למה קראו תורה? ב-100%, אין לך שום חשש, שום ספק. איפה? יש מקום שרואים קצת את החומה? כאן. אבל אורן, איך יכול להיות? איך קוראים לו? שי?
איפה שי? לא כתוב שנשאר הבית של רחב, כתוב שלא הרגו אותם. שלא שרפו אותם. כן. אבל החמות נבלעו, היה בתוך החומה. לכן, יש לי רק בליטה שנשארה את הבית. תלך. אבל זה לא הגיוני. יש כאן שרדים של חובות. יש להם קירות עבים והם עומדים בחום, זאת אומרת הם מבודדים את החום. מיריחו היו שומעים כל המגרפה, מיריחו היו שומעים כל העץ שעשה בין קטים ופני לכיור, מיריחו היו שומעים כל גביני קרוז, מיריחו היו שומעים כל החליל, מיריחו היו שומעים כל המצל, מיריחו היו שומעים כל הסיר, מיריחו היו שומעים כל השופר, ויש אומרים אף קול של כהן הגדול בשעה שהוא מזכיר את שם המפורש ביום הכיפורים, מיריחו היו מריחים ריח. ויגרש את האדם וישכב מקדם לגן עדן את הכרובים ואת הלהט החרב המתפכת לשמור את דרך ארץ החיים. זה מדרש בראשית ג'. ובכן, זה הירדן שהוא שומר על יריחו, על גן העדן. לסיכום, שורשה של יריחו נעוץ בפתחו של גן עדן, באופן זה ניתן גם להבין את מאמר חז"ל כי יריחו היא המנוי של ארץ ישראל. אם מצליחים לפתוח את המנוי, ניתן לכבוש את כל הארץ. יריחו היא מפתחה של ארץ ישראל וירושלים, היא מפתח למקדש, ושניתן ביחד המפתח לפני.